ערב טוב. מכון לאובק בירושלים, בשיתוף עם מכון רוזנצוויג, מזמין אתכם לציון יום השואה והגבורה תש"פ, לקריאת המחזה סינכרוניזציה בבירקנוולד, זיקה מטאפיזית, מאת ויקטור פרנקל. אחד המחזות הראשונים שנכתבו בגרמנית על השואה לאחר השואה. ויקטור פרנקל, 1905 עד 1997, כשנפטר, כתב את המחזה סינכרוניזציה בבירקנוולד, חודשים ספורים לאחר כתיבת רב המחר, האדם מחפש משמעות. הנוירולוג והפסיכיאטר, מייסד הלוגותרפיה, שיטת הניתוח האקסיסטנציאליסטי, כתב את המחזה, הוא היחיד בווינה ביום גשום אחד באוקטובר 1946, בתוך 9 שעות על כחצי כוסות קפה שחור לדבריו. המחזה נכתב כדי להתמודד עם מה שעבר עליו בארבעה מחנות ריכוז והשמדה, הוא שרד אותם. היה ביניהם, היה בתוכם, היה בהם בין ספטמבר 1942 לאפריל 1945. זהו מחזה מיוחד במינו, מתוחכם מאוד, לא קל, שעוסק ביחס בין אומנות לחיים, בין הפרקטיקה לתיאוריה, עושה מעין ניסוי מוזר, נועז ולא תמיד נוח, שפילוסופים, קאנט, אמנואל קאנט, ברוך שפינוזה היהודי, וסוקרטס היווני במאה החמישית לפני הספירה, שלושם נפגשים כדי לעזור לאסירים במחנה ריכוז, כשהם מערבבים זמנים ומקומות, אבל לא הייתה עלילה, העלילה היא עינוי וסבל ומשמעות. אנחנו נקרא את המחזה הזה ביחד, חבורה של אנשים שהתכנסה לטובת העניין הזה, ואני מאחל לכולם הקשבה מעניינת. את המחזה הזה תרגמו פרופסור דוד גוטמן ודוקטור יאן קיונה. אני, שמעון, אני ביימתי וקיצרתי אותו מעט, ונקווה שיהיה לכולנו מעניין. בינתיים אני אקרא גם את הדמויות שמופיעות. אנחנו מתחילים בערן בוהם, שהוא ברוך בנדיקטוס שפינוזה, סוקרטס והוא פרופסור דוד הד, אמנואל קאן, דוקטור יאן קיונה, פרנס גיבסון בראל, קארל, אני אקרא אותו בעצמי, יובל מסקין לצערנו לא משתתף, פאול הוא אסי מסקין, אמא של קארל ופרנס היא בת קלאצ'י, מלאך שחור שמשחק גם, כמו במקור, את קצין האס-אס הוא גד קנר קיסינגר. המקום, בכאן שאנחנו נמצאים כרגע, והזמן הוא כמובן כמו בתיאטרון, אפילו בתיאטרון אינטרנטי, ממש ממש עכשיו. קאנט פותח את ההצגה. בבקשה. כן, רבותיי, הגענו לכאן, לענן, אבל האם עלינו להשלים עם מציאות המדומה הזאת? אישית אני מעדיף חיפוש אמיתי על מציאה מדומה. אנא מכם, סוקרטס ושפינוזה היקרים, דרושה מחשבת אמת רצינית. משהו חייב לקרות, אך כיצד עלינו להתחיל? כיצד נוכל להדריך את בני האדם לאמת? לאמת, כיצד נעורר בהם תשוקה לאמת? יש לי פתרון. איזה? אל תלעג לי, אבל שוחחתי עם בני זמני. הכוונה למחברי טרגדיות יווניות. טוב, ובכן? לטענתם, יש רק דרך אחת. ומהי? האומנות. רק בעזרת אומנות אפשר להשפיע על האנשים שם למטה. מעניין, רעיון לא רע. אבל כיצד אתה מדמיין זאת לעצמך מעשית, סוקרטס, שנלך לשחק בתיאטרון, שנעניק השראה למחזאים, או שנעלה את זה בלייסטרים? הפרופסור צודק. איננו יכולים פשוט להתייצב כנפשות פועלות על הבמה, ולהעלות הצגה לפני בני האדם. דרך אחרת לדבר עליהם אין לך. רק נפשות ממשיות פועלות. יפה. אבל נשים את עצמנו ללעג. כן, ובכלל, לעולם לא תסיק לזה אישור. וגם לא תקציב, אגב. הנח לי לטפל בזה.
בני אדם אחרים לגמרי, מי שכבר אינם בני אדם, הפכו לבני אדם כדי לעזור לבני אדם. אני חוזר על עצמי ואומר, לא תקבל אישור. תבין, פרופסור, לא חשבתי תחילה על משחק בתיאטרון. התכוונתי רק שכדאי להציג לבני אדם משהו מהמציאות שלהם, כדי שיגלו את האמת, הפנימית שלהם. הוא מתכוון לנתח מחייהם. אני הבנתי, אבל סיפור אמיתי או לפחות אפשרי במציאות, כלומר, עלילה הנראית מציאותית עם לקח מוסרי הולם? אבל כיצד זה קשור אלינו ומה אנחנו יכולים להוסיף? להעניק את הפרשנות. יפה, אבל חשבת גם על עלילה מתאימה? כן, שיחותינו, בדיוק כפי שאנחנו משוחחים כעת. הן התפרסמו, כלומר, בתיאטרון. פשוט ניתן למישהו לשחק את הפרוטוקול של שיחתנו על במה בכדור הארץ. ועכשיו אנו מעבירים את עצמנו להצגה סינכרוניזציה בבירקנוולד, על הבמה של זום בתיאטרון הווירטואלי. זה לא יצליח. מדברים שם עברית. אז מה? בנדיקטוס, אתה שוכח שאין אנו מדברים אתה במילים, אלא רק במחשבות ובתמונות מדומיינות. בכל בן אנוש מבין מחשבות, אנו כן? את מה שאנחנו חושבים כאן, כל אחד חייב להבין, כאילו נהגה בשפתו. וזאת האמת. אני מבין. אם כן, ההצגה יכולה להתחיל. הבה נתחיל. מסך. שפינוזה, אל תשכח, בנדיקטוס, אנחנו כל הזמן עומדים על הבמה כבר, מול מסך פתוח, כבר צפו בנו, והקשיבו לנו. או שהמצב עדיין אינו ברור לך, ברוך. ברצינות לא תפס. אז מה נעשה עכשיו? מה אתה רוצה להציג? איזה מחזה? אני רוצה להציג תמונה מהשאול, ולהוכיח שאדם יכול להישאר אדם אפילו בשאול. בתופת. אדם כזה שבעקיפין הוא גם כמונו כאן בשמיים, או לפחות מה שמכנים אדם שם למטה. גם אנחנו נשארנו איכשהו בני אדם. הלוכן? הדמדומים נגלה צריף רעוע במחנה ריכוז, אלה הוראות הבימוי של ויקטור פרנקל. תנור ברזל קטן, בו נדמה לעצמנו מונח באמצע החדר, קצהו הימני של הצריף, נמצא בחלק הבלתי נראה, דלת כניסה משמאל, שמאלה ממנה, כיכר קטנה, ומאחוריה, ליד הקצה השמאלי של הבמה, גדר תיל המקיפה את הצריף מאחור עד צידה הימני של הבמה. לפני הקיר האחורי של הצריף ולאורכו, ניצבת במת עץ בגובה ברכיים, מכוסה במעט קש. עליה יושבים, שוכבים, רובצים, האסירים. איכן אנחנו נמצאים? במחנה הריכוז בירקנוולד. היום. מהר, קרל, מהר, שנתפוס מקום קרוב לתנור. כן, אני לא יכול ללכת מהר, הרגל השמאלית שלי. תחזיק לי את היד. ככה כבר יותר טוב. פרנסל, פרנסל, אני אומר לך שוב ושוב, לא היית צריך ללכת איתי. לא הייתי צריך, פשוט הייתי חייב. אתה כבר יודע איך זה. כן, אני מכיר את ההקרבה הנצחית הזאת שלך, ואני אומר לך בכנות שאני מסלי ממנה, יכולת להגר לאמריקה, אבל לא. לא רצית להשאיר את המשפחה שלנו חסרת אונים, והתוצאה, כדי להציל אותך מהגסטאפו, אחותנו קריבה את עצמה. והצער, והאלבון על המוות של אבא, הרגו את אבא, אחר כך. הגיע תורי, ועכשיו אימא נשארת לבדה, אלוהים יודע אם היא עדיין בחיים. היא מתה, מופיעה עצובה ומודאגת, עומדת מאחורי בניה. הנה הם. כך נמשכת ההקרבה, אתה לא יכול פשוט להשליך את חייך. למה לא? אם יש להשלכה הזאת משמעות. למה אתה קורא משמעות שבסוף לא יישאר מחייך שום דבר? אולי גם לזה. איך שלא יהיה, החיים האלה הם חסרי משמעות ככל שמוסיפים לשקוע בזוהמה הזאת.
מי שלא מוכן להקריב את חייו, נרכב וגוסס. חייו חסרי משמעות. לא הייתי מעז להגיד את זה, למלא היינו יושבים כאן. סלחו לי, רבותיי, אך אלו שני הבנים שלי, חוץ מהם לא נשאר לי דבר. לא ילדים טובים, טיפשים, כל כך טיפשים. שתדעו, פרנס היה יכול לנסוע לאמריקה ואפילו בזמן, אבל נשאר עם בעלי ואיתי, לא רצה להשאיר אותנו מאחור. בעלי ואני התחננו שיסה. לא, הוא אמר, אני נשאר. מצבי כאן לא רע כל כך. אתם מבינים? הוא לא רצה שנדע שהוא נשאר רק בגללנו. בנך פרנס פיקח מאוד, גברתי היקרה. שימרי על רוח טובה, גברתי. אנחנו נדאג לבנים שלך. אני מאוד מודה לכם, רבותיי. עם מי יש לי הכבוד? איננו אוהבים לנקוב בשמות. סלח לי, סלח לי, אני רק חשב... הייתי רוצה... תוכל לומר מילה טובה קטנה למעני, כי אני כל כך מתגעגעת לשני הבנים שלי, וכאן הם סובלים כל כך. אני יודעת, אני רואה. אז חשבתי שאגיש בקשה שיצרפו אותם אליי. גברתי היקרה, לצערי, זה בלתי אפשרי. לא כדאי לפחות לנסות, אדון הפרופסור? עדיף שלא, ברוך, בוא לא נתערב. תמחי בבנייך, ואנו נבטיח לך שגם אנחנו נעשה כל מה שביכולתנו. אני מודה לכם, רבותיי. תודה רבה. פרנס, אמא עדיין חיה? אמא, את עדיין חיה? אמא, תגידי, אמא, את עדיין חיה? על מה אתה חושב? למה אתה לא אומר משהו? למה אתה שקט כל כך, פרנס? אמא, את עדיין חיה? תגידי, אמא, את עדיין חיה? אני לא יכולה להגיד לך, פרנס, אסור לי להגיד לך. אבל מה זה משנה אם אני חיה או לא? אני לא קרובה אליך בכל מקרה. האם אני לא איתך כך או כך? אמא, תגידי, את עדיין חיה? דבר אליי סוף סוף, פרנס, אתה ממש מפחיד אותי. השתגעת? מה אתה אומר? חשבתי רק על משהו, תעזוב את זה. מלאך, מלאך שחור, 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 ישחור, המלאך הוא גם קצין אס-אס. הוא נכנס, פונה לפילוסופים. מלאך שחור, אני חושב... כל נפש, דווקא לי זה היה צריך לקרות. על מה אתה מדבר? שוב, מה קרה? אני חייב לרדת. אני חייב לרדת אליהם. בשם מה? האישה הזאת הגישה עצומה. היא רוצה ששני בניה היו איתה. אני חייב ללכת אליהם, לבחון אותם. מה? ככה כמו שאתה? מה פתאום? במסווה? בעילום שם? בוודאי. הוא מחופש, כיצד? בתור מה? בתור מי? לקצין אס-אס, דווקא. עליי לענות אותם, לענות אותם עד זוב דם, אז נראה מה תמון בהם. מפקד, אסיר 97126 מודיע, 16 אסירים מהטרנספורט החדש הועברו למגורים בבלוק 6 צריף 9. מספר 118103! החוצה! שוויינאונט! להתראות. אל תקנע. מה הם רוצים לעשות לו? אל תפחדי, גברתי היקרה, זה לטובתו. הוא יחקור אותו. הוא רוצה להוציא ממנו מידע כלשהו. הם יענו אותו את קארל שלי. ראית אותו, המלאך שהיה פה. בנך רק יחקר.
זה לטובתו? כן, ודאי. כך אולי הוא יצטרף אלייך מהר יותר. אבל זה יכאב לו. מה זה כאב? אתם יכולים לדבר ככה ביניכם, אבל אי אפשר לדבר ככה עם אמא, רבותיי. לא עם אם. אמא? עזרי לו. אמא, תמחי בו. חבקי אותו. ובשתיים הטובות ביותר, ילד שלי. אל תדאג. אמא, חבקי אותו. ככה, פרצוף תחת. עכשיו תוכל להמשיך לחשוב אם אתה ההוא או הזה. אני חוזר בעוד 5 דקות לקחת את הציפור הזאת, ואז כבר נראה אם הוא למד בינתיים לקרל. ראיתם, רבותיי? הוא מתנהג ממש כמו קצין אס-אס. נו, אז מה? זה משהו. אבל הוא מלאך. כן, אבל ככל שהוא מגלם את התפקיד שלו כקצין האס-אס, הוא מפסיק לחשוד בעצמו. אינני מבין. הרי קצין האס-אס חייב להרגיש שהוא מופיע פה פתאום, כמו נפל מן השמיים, בלי עבר, ללא גורל של עצמו. זה חייב להיות בתודעה שלו בסופו של דבר. תמימות קדושה, בנדיקטוס, אל תשלה את עצמך. אנחנו מביימים אותו מכאן, מהענן. זו רק תחבולה שלנו שאנחנו שוהים במחיצתם. תחבולה להצגת התיאטרון הזאת בפייסבוק. לא אמרתי שכל זה אמיתי, אמיתי יותר מהמציאות, שזו אמת ולא סתם תיאטרון? סתם תיאטרון. הכל תיאטרון. ודבר איננו תיאטרון. אנחנו דמויות, פעם על רקע במה וקלעים, פעם על רקע טרנסצנדנטלי. משחקים כאן ושם. לפני מי אנחנו משחקים, רבותיי? בבקשה, תגידו לי. לפני קהל טיפש. עד כדי כך טיפש שהוא חושב שאנחנו משחקים. ובינתיים הם המשחקים, משחקים את הקהל. כן, הם תמיד משחקים, משחקים תפקידים, איש לאחיו, חבר לחבר. זה לפני זה, וכל אחד משחק גם לעצמו. אבל לפני מי כולנו משחקים, חייב להיות משהו, חייב להיות מישהו שצופה בנו איפשהו. כן, את חייבת להאמין, זה מה שנשאר, כי אין ביכולתנו לדעת זאת. איש מאיתנו אינו מכיר אותו, את הצופה הגדול של מחזות חיינו. הוא יושב בחושך, שם, שם, אך הוא צופה בנו, אינו מסית מבטו. גברתי, האמיני לי. יושב, שם, בחושך. פרנץ? פרנץ? איזה כלב של אח שכמוך, טוב. היום אני רוצה להעלות קורבן, היום להפוך את חיי לבעלי משמעות, לפי התיאוריה שלך. היום אמצא לי מוות בעל משמעות. אל תדבר ככה, זה כואב. נו, ממתי זה טיעון, איזה כלב של אח? הרי אמרת לי שוב ושוב, גם הסבל הוא חלק מהחיים. גם לסבל יש משמעות. כן, אבל כשאתה בתוכו, כשאתה צריך לעמוד במבחן... לא רק אז זה הופך לאמת. לא רק כשמדברים, אלא כשעמדת במבחן הפכת את זה לאמת. עוד לא למדתי ממך מספיק. אני אוהב אותך. אוי, כלב של אח שכמוך, אני גם אוהב אותך. פרנס עוזב את ידו של קארל, בלי מילים. עוזב את ידו של קארל, בלי מילים, וקצין האס-אס יוצא עם קארל, שעוד אומר ביציאה, אני אעמוד במבחן, אני אעבור אותו את המבחן. עכשיו הוא נבחן, רבותיי? כן, גברתי, עכשיו הוא נבחן. הבט, פרופסור, הוא מכה, הוא מפיל אותו. אינני רואה, מי? המלאך? כן, המלאך. הבחור שרוע על הארץ שוטט דם. אך אינו פוצה את פיו. מה? אינו מדבר?
למרות המכות, אינו מדבר? לא, הוא שותק, נשאר איתן. הבט, הוא עדיין לא פוצע את פיו, אבל מאבד את הכרתו. רבותיי, זה מקרה לסמינר שלי, אבי זאת בתור דוגמה. איזה סמינר? הקצו לי את המתאבדים, עליי ללמד אותם קורס על משמעות הקיום. מה קורה למתאבדים לאחר שסיימו את הקורס שלך? אז שוב מארגנים אותם במשלוחים. מה זאת אומרת משלוחים? למרכלה, כמו שהאומללים הללו אומרים בהומור השחור שלהם. אתה מתייחס לאלה שטרם נולדו, העומדים להיוולד מחדש? כן, בדיוק. ומה פירוש משלוחים למרכלה? שפינוזה, כוונתי לטרנספורטים, למחנה ריכוז כוכב לכת ארץ. באמת אומללים הם מי שחייבים לרדת לשם שוב. מה שחייב להיות, חייב להיות, ומה שצריך להתגשם, צריך להתגשם, וחייב להיוולד מחדש. אז מה תעשה עכשיו? מאוד פשוט, אקליט את הסצנה הזאת בזום, ועתיק אותה לפייסבוק. כדי להציג אותה בסמינר שלך? בדיוק, אבל בינתיים, עמתים עד שיעבור את המבחן בפועל, בסופית. הביטו בו, הוא כבר לא נע. הוא קצין האס-אס, בועט בו במגפיים. הנה! עכשיו נגמר. הבחור מת. סיימתי. לא יאומה. דווקא לי זה צריך לקרות. לאן נעלם קצין האס-אס? על מי אתה מדבר? מה אתם אומרים על זה, אה? מרשים לבחור כמוהו, לא? באמת מרשים. הנה הוא. באמת? כמובן, מי עוד? קרלי. אמא? בחור נהדר, אחיך, לא אשכח אותו. למה הוא? למה דווקא הוא? למה שוב האיש הלא נכון, אלוהים? הרי אתה יודע שאני רע ממנו. אל תדבר שטויות. אתה אחד הטובים שלנו, הידיד הטוב ביותר שיש לי כאן. אתה לא יודע להכל. אתה לא מכיר אותי בכלל. הכרת את פליקס שם בבוכנאו, נכון? כן, נו. אתה מזהה את המעיל שאני לובש? זה לא שלו? כן, בדיוק. קניתי ממנו את המעיל בהתמנת לחם. כנראה שבכל מקרה היו לוקחים את המעיל שלו. הרי הוא נשלח לבית החולים. אולי הוא לוקחים לו את המעיל ואת הנעליים, אולי הוא היה יכול ללכת לשמור אותו, ואז היה אולי מציל את חייו, אולי. הטרנספורט הלך לגל. היו בו כל מיני מוזלמן, איש מן כבר לא היה מסוגל לדבר. אתה לא מבין, ניצלתי לרעה את הרעב שלו, וגם את הלחם שאגרתי והצלתי, ניצלתי לרעה. אילו לא הלך הטרנספורט לגז, אילו... לו, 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 הייתה קיימת המילה לו, הייתי מיליונר. ואתה רוצח, כמו שאני מיליונר. ככה אסור לדבר! אסור לדבר ככה! וגם אסור לפעול כמו שפעלתי. כי ההצלחה לא קובעת. איש איתנו לא מלאך. אבל עלינו לבחור שוב ושוב. כל פעם מחדש, בכל רגע ורגע. כי איש מאיתנו אינו שטן מלכתחילה. אפילו לא אנשי האס-אס. האמן לי, גם לא הם. עכשיו השתגעת, לגמרי. המנופל הוא שאחיך רובץ על מצפונו? גם הוא לא שטן? נכון. אולי לא. ומה אתה מתכנן לעשות אם ישתחרר? הכנתי רשימה, שמות של כל האנשים שחייהם יהיו בסכנה, ברגע הראשון שלה את השנאה, ואני מצפה לשנאה. יעשו עוול גם לאלו שלא יודעים אילו מעשים טובים הם עשו בסתר. הכנתי רשימה ארוכה של אנשים שעדיין לובשים מדים, המדים שאנחנו שונאים, אבל מתחת למדים האלה הם שמרו על לב פועם. לעתים קרובות מישהו נשאר בן אדם למרות הכל.
והוא עושה רק מה שהוא יכול, רק שמעטים מודעים לזה. אבל על המעטים האלה מוטלת החובה לדאוג לאנשים הללו. רשימה לבנה. יש לי רשימה לבנה. אני אצטרך להגיע מהר לאנשים האלה כדי לעזור להם, להציל אותם. אתה טיפש מסוכן, אתה מזעזע אותי. אתה יודע מה אתה? אתה בוגד, בוגד. אני לא בוגד באיש ובשום דבר. בדבר אחד במיוחד לא אבגוד. באנושיות. לזה אתה קורא אנושיות. לתת לספסוף הזה, לפושעים האלה, להתחמק מגורלם המוצדק? למה אתה קורא מוצדק? בשנאה תחת שנאה? אי צדק תחת אי צדק? שנעשה בדיוק מה שהם עשו? להתייחס אליהם כמו שהם התייחסו אלינו? זה לא צדק. ככה מנציחים אי צדק. עין תחת עין. שן תחת שן. למה הטביע אלוהים אות על מצחו של קין הרוצח הראשון? כדי שידעו שהוא רוצח פושע. כדי להזהיר את בני האדם ושיתנהגו בהתאם. טעות! האות הוטבע כדי להגן על קין. כדי שבני האדם לא יוסיפו להעניש אותו אחרי שהעניש אותו אלוהים. וכדי שיניחו לו. מה היה קורה לו האות לא הוטבע? הרציחות לא היו פוסקות מעולם. רצח היה גורר רצח. אי צדק היה גורר אי צדק. לא, לא. חייבים לנתק את שרשרת הרוע אחת ולתמיד. שנאה תחת שנאה וכוח תחת כוח. השרשרת, פאול, השרשרת, חייבים לשבור אותה. עדיין לא המוות? עדיין לקוות? האם ירשו לי לסיים את עבודתי הגדולה והלא גמורה? את המחזה שרציתי לכתוב. הרשימות שלי עבודות נזרקו במקלחת בבוכנר. אמא, קין. אתם יודעים כמה זה כאב לי? ועכשיו אפילו תקווה לא תישאר לי שאוכל לסיים אותו. את המחזה שלי. דבר לא נשאר ממני. מחר אולי יהיה כלום כמוך היום, קר. ואולי, אמא. אמא, את לא יכולה להרגיע אותו? לנחם אותו? אמא. הוא לא רואה אותנו, לא שומע אותנו. אין איש המבין דבר ממה שאנחנו חושבים. תבין כבר, קרל, הם חייבים ללכת בדרכם עד תומה, לבד. כל אחד עם עצמו. זה מה שמכנים חיים? זהו, זה ככל שאנחנו מסוגלים להבין את זה. אני רוצה להיות אמיץ. אני רוצה להיות אמיץ פעם אחת בחיי. הפעם בחיי אמרתי, במותי התכוונתי. כן, אמא. אמא? קרל, אני רוצה להיות אמיץ. אני רוצה לוותר. בדיוק. אני מוותר על השלמת המחזה שלי. אדוני, אדוני, אני קרוב אליך. עזור לי להמשיך, אדוני, שיגע בזה. לא הייתו שם. אותי, אותי, אותי כך הלאה. אני רוצה אליך. קח אותי במקומו. אקריב את עצמי למענו. אני רוצה להיות קרוב. לאמא. אל קאו. אליך. קח אותי. קח אותי, אדוני. אתה יודע שהגיע הזמן. עכשיו אני יודע.
שבריר חיי יהיה שלם. כשאבטר עליו, כשאעביר אותו הלאה, קח את החיים, קבל אותם, את הקורבן, למענם, למען האחרים. עכשיו באמת, הרי אתה יודע, אלוהים, אלוהים שבשמיים. ברגע זה ארנסט, אחד החברים שנמצא איתם בצריף, נפטר אחרי עינויים וסבל רב. פרנס, שנוכח בגסיסתו, ביקש, כמו ששמענו כרגע, להקריב את חייו, את מפעל חייו, את המחזה שלו, למען ארנסט ולמען משפחתו של ארנסט. אלוהים דחה את הקורבן שלי. אתה עוזר. הוא לא קיבל את החיים, את הקורבן. אני מזועם מדי. אני לא ראוי. אסור לך לדבר כך, פרנסלי. קארל היה ראוי יותר. חשבתי שהוא אוכל לקחת עכשיו את פרנס, אבל שינו את הפקודות ברגע האחרון. אומר המלאך, וקארל מזמן מת. אני אוכל להתלונן עכשיו שוב? לא, מאוחר מדי. כל כך רצינו אותו איתנו בעולם המתים. פשוט תישארו איתו. בוא, קארל, אין לנו השפעה על זה. נשאר איתו כל עוד זה רצונו. עכשיו הוא יבוא איתי. גועל נפש, כלום מלבד לענות אנשים. אבל הקארל הזה, הוא היה אדיר, הוא לא נכנע. קארל, שיבוא הנה. סליחה, רבותיי, מה העניין? קארל, בוא. אתה מכיר את האדם הזה? מה, את הקצין הזה? את המלאך? אין לי מושג, לא יודע מאיפה. אני הייתי האיש שהיה צריך לענות אותך, שהרג אותך. קארלי, תודה לאדון, היו לו כוונות טובות, הוא פעל על פי השגחה עליונה יותר, הוא הביא אותך אליי. אני מודה לך, אדוני. לי? הרי שמעת. רק מילאתי פקודה. לו היו כולם כבר אצלי, לפחות שני הבנים. בואי כבר, אמא, בואי נלך לעזור לפרנס. אינכם יכולים לעזור לו. בינתיים תוכלו רק להיות איתו. אני אסירת תודה לך, אפילו על זה. אל תדאגי, אנחנו זקוקים לו לזמן קצר בלבד, שם. אבל... איפה? כאן. למה הוא מתכוון? הוא על הבמה הזאת. בחיים. בשידור. למה? בשביל מה להמשיך לחיות? עכשיו. ככה. אפשר לגרום לו איך שהוא להבין? עליו לגלות בעצמו. אי אפשר לעזור לו. אלה רחמים? המוות יכול היה להיות רחמים, אבל להמשיך לחיות? לשם מה לשרוד את הכסיסה הזאת? עזבו אותו. הוא עוד יבין. קארל, שאין לו מושג באיזה משני העולמות הוא נמצא, אומר, לפחות תגיד לנו. תשאל את האדונים האלה. אם מותר להגיד, אנו זקוקים לו עוד זמן מה. אבל לשמה, רבותיי. כן, כי עליו לכתוב מחזה, עליו להשלים את המחזה שלו. הוא כבר חי אותו, חי עד הסוף. חי אותו בשלמות. אבל הפרוטוקול טרם מושלם. על איזה פרוטוקול הוא מדבר, קארל? גברתי היקרה, הוא מתכוון למחזה שאנו מציגים ומקליטים כאן בענן עכשיו בפייסבוק. אני לגמרי מבולבלת. אבינו מאוחר יותר אחרי שהמסך ירד. חכו רק רגע אחד. עוד מעט זה ייגמר. כמעט הגיע הזמן. פאול. כן. נו, אתה מרגיש יותר טוב? אל תצחק עליי. אבל מישהו חייב לשמוע. ואתה צריך לדעת.
עכשיו הבטחתי לעצמי משהו. מה זה בדיוק? אני רוצה לעשות הכל יותר טוב. דנו אותי לחיות. אל תהיה טיפש. כן, אמן לי. דנו אותי להמשיך לחיות. לשאת את הקיום המחורבן הזה. אבל הם לא היו אמורים להיות חיים מחורבנים. אני רוצה להפוך את זה למשהו יצירתי. אני הולך להשלים את מה שהתחלתי. אתה מדבר שטויות. אני יודע על מה אני מדבר. ואני יודע גם הלילה לעשות. הוא מתכוון למחזה שלו, את יודעת? עם המחזה שלו השלים ושהיה עליו לזרוק, שהגיע לבוכנאו. אז ראיתי אותו בוכה בפעם הראשונה והאחרונה. למה הוא מתכוון בכלל? עלינו לרדת מן הבמה. ולמה? בפתאומיות כזאת? כי מעכשיו אנחנו מיותרים, שפינוזה. כאילו סובספקיה אטרניטטיס. מנקודת ראות של הנצח והבו זמניות שלנו, לא ממשיכים לשחק? לא, רבותיי, אנחנו הפכנו למיותרים. בינתיים לפחות. נלך? נלך. אבל רגע, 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 רגע. אולי נקשיב עוד לזה? הביטו. רן. רן קצת. גם אני אשכב. אולי זה יצליח. היה טוב, לא יכולנו לישון למרות הרעב. אבל אני חושש שאחלום. דווקא על אוכל. לפחות תוכל לחלום על אוכל. אמא? אמא? קל? אדוני? עכשיו אני לבד. לבד איתכם. ועכשיו אני מבטיח לכם למלא את המשימה שאני אולי רק מדמיין. בכל מקרה, דמיון או לא, על השאלה הזאת אפשר להחליט רק בפועל, על ידי המעשה שלי. הוא מתכוון למחזה שעליו לכתוב? וששיחקנו כאן עכשיו, הפרוטוקול שלנו. אכן, הבנו. נלך, רבותיי. נראה לך שאנשים יבינו את כל זה? עשינו מה שיכולנו. אתם כבר תראו. בני האדם יגידו שהכל מזויף. הם ידחו את זה בטענה שזה תיאטרון, מציאות במה, אשליה. כן, כי מה שאנשים שומעים ורואים פה, יכול להיות רק אשליה. שום דבר אחר, רק אשליה של תיאטרון, כי לו היינו מראים להם את האמת לאמיתה, הם לא היו מסוגלים לראות או לשמוע אותה. אמן לי ברוך היקר. אני מוכרח להאמין לך. אני מוכרח להאמין. ואני מאמין באדם, בעצמי. וכאן מסתיים המחזה. דממה? מסך.